פעם, אני לא ישן, לא ישן כמה ימים בגלל זה שיש לבית משפט. אני אתחיל לחשוב לפני שבוע ימים מה יהיה, מה אמור, מי... אני אכנס לבית סוהר, אני לא אכנס לבית סוהר, אני... איך ילדים שלי יחיו, איך... אני... זה, אני מתחיל לחשוב על זה. الجيش مل الزيتون ما فيش مجال انك حتى انت تفوت تدافع عن اشي او تحكي كلمة ما عدتش اقدر اوقف على اجرائي انا وجوزي قعدنا في الشارع جوزي يبكي زي الاولاد الصغار وانا ابكي زي الاولاد الصغار يا بايت يا ابوها بايت انا كان عندي دار هون 350 متر كل حياتي وانا اشتغل بالمحاجر تبنيتها خلصت يعني حياتي انا راحت كلها كل اللي عملته اجوا هالبطول اياه ب 24 ساعه اللي عملته بحياتي كلياتها אדם צריך להרגיש שהמרחב של המדינה כולה שייך לו, שיכול לקנות, שיכול לעבוד, שיכול לנוע. ובמקרה של המיעוט הערבי בישראל, המצב הזה לא קיים. היום בחור ערבי צעיר בתוך יישוב ערבי שרוצה להתחתן, בעצם אין לו איפה להקים בית בתוך היישוב הערבי. אין קרקעות זמינות להקמת הבית בתוך היישוב הערבי, אין היצע של דירות להשכרה באותו יישוב. אין בנייה ציבורית למגורים לזוגות צעירים. רוב תוכניות המתאר בתוך היישובים הערבים הם תוכניות מיושנות. הם לא עברו שום תהליך שמאפשר התחשבות במצב הקיים היום. וזה בכלל, אם יש בנמצא תוכנית מתאר, הרי ברוב היישובים הערבים אין בכלל תוכניות מתאר שמאפשרות בנייה חוקית. בלי תוכנית אי אפשר לקבל בכלל אישור בנייה. ולכן היה פה איזשהו מלכוד, שהיישובים לא קיבלו תוכניות, ולכן כל הבנייה בהם נחשבה כבנייה ללא אישור. אחר כך הנושא של הקצאת קרקעות המדינה. אחר כך הנושא של התכנון המפלה והלא שוויוני, ותחומי השיפוט, שהערבים הם 18% מהאוכלוסייה, ותחומי השיפוט שלהם רק 2.5%, פער אדיר. כך שבעצם לצעירים ערבים שמתחתנים היום, אין כל אפשרות להקים בית ומשפחה בתוך היישובים הערבים. אז בפני אותו בחור, יש גם את האופציה התיאורטית לצאת מתוך אותו יישוב, לחפש דיור ביישובים היהודים הסמוכים, אבל אז הוא נתקל בבעיות מסוג אחר. מנוע ממנו לקנות קרקע בכל המועצות האזוריות. ליהודי בברוקלין או מפריז יש זכויות רכישה, זכויות פוטנציאליות בקרקע יותר משל האזרחים הערבים של מדינת ישראל. וזה פגם עצום בדמוקרטיה. יש את הנושא של ועדות הקבלה למשל, שבעצם זה מכשיר שנועד למנוע את כניסתם של האזרחים הערבים לתוך היישובים היהודים במשגב, זה קורה גם במקומות אחרים. בעצם כשאתה עובר את המחסום הראשון ואתה רוצה לחפש איפה לגור באותו יישוב יהודי, אז אתה נתקל בתופעות גזעניות, כמו לדוגמה. האזרחים היהודים בכרמל לא רוצים להזכיר בתים ודירות לשכניהם הערבים. זה מתבטא בהצהרות גם של נבחרי ציבור, ראשי עיריות. בן גוריון ושכל הערבים יתעידו. גם כשאתה עובר את המחסום הזה, וגם כשאתה יכול להיכנס לאותו יישוב, אין מרכזי תרבות שיכולים לתת לך להרגיש שאתה שייך למקום הזה, אין איפה לשלוח את הילדים, אם זה חוגים, אם זה בתי ספר, אם זה מוסדות חינוך. לכן אנחנו רואים שברוב המקרים הערבים שגרים ביישובים יהודיים, בדרך כלל הילדים שלהם לומדים באותו כפר שממנו יצאו ההורים. ולכן הערבי, לפי כל המחקרים שלי, מרגיש שהמרחב של המדינה שלו מנוע ממנו, ולכן האזרחות שלו היא חלקית ופגועה, וזה יוצר מצב של ניכור כלפי המדינה, מצב שהוא טבעי בנסיבות האלה. Thank you.
מג'ל קרום הוא דוגמה מייצגת, לכן טוב להגיד מג'ל קרום כמשל. היום ישנם יותר מ-2,700 בתי אב ביישוב מג'דל קרום, שלפחות 65% הם בתים ללא היתר. כי לא ניתן לקבל היתר, לא על פי תוכנית מתאר ישנה של שנות ה-70, והתוכניות שהוכנו והוקשו בשנות ה-80 עדיין בהליכי אישור והפקדה, ואין תוכנית מתאר מאושרת ליישוב, ואני מאמין שזה התמונה במגזר הערבי בכלל. אני בן אדם בגיל 50, מקצוע שלי חשמלי רכב. עכשיו, קניתי את האדמה הזו כאן. קנית? קניתי, ויש לי טאבו על זה. והתכוונתי לבנות עסק, בניתי. בניתי מחוסר ברירה. אני לא, זה לא בדם שלי לעשות, שאני אהיה עבריין בנייה. אני שילמתי 9,000 דולר למתכנן. אני הפסדתי הרבה, כל הכסף שלי אני הפסדתי כאן. את האוכל של הילדים שלי אני שמתי כאן. ואני מוכן לעשות הכל כדי לקבל רישיונות ולא להיות עבריין, לא להיות עבריין. אבסורד, אני בעצם אינדי סיני, תחלס דפע. תחסרו בעצים לאי סמח כמיד, אני סמח כמון נעול 50,000, אני מנה בדשא בלי המסורי. מוסתעד אטלע קרוז מין לבנוקי, ואני אגדר אגבתי את המסורי في الرخصة, بس يوافقوا يعني, بس يساعدوني אחד רוחصة. הכפר שלנו מלפני 20 שנה, השטח של הבנייה לא זז מטר אחד, לא הרחיבו אותו מטר אחד. אז היינו אז 5,000 נפשות, עכשיו אנחנו 15,000 נפשות. איפה אנחנו נהיה? ليه لنا بنات سبع بنات واولاد اثنين وكلياتنا ب70 متر. فيش عندنا مجال ندخل اي ضيف علينا. واحد بنام هون والصالون على قباله. كيف يعني هاي؟ هاي عيشة هاي؟ لما انشرينا الأرض وبدنا نشوف حالنا نكتب فيها هدم مستقبلنا. السر لما خلصت الدار وجهزت للإصارة إجوا من غير ما ينطونا انذار ولا إجي ولا إشي دغري توب بذبح ولا إني ربطونا الدار. يعني وقفنا زي واحد غريب ما قدرناش نعمل أي إشي. وحملنا حالنا وروحنا عقب ما الدار صارت نازلة على الأرض. شو كان شعورك؟ إيش شعوري؟ إيه؟ شعوري بدي أدفن حالي يعني بالأرض. إيش شعوري؟ شعوري دمي مشي. ما عدتش أقدر أوقف على إجري. ولولا أهل البلد تنا إجت أمتنا وجبتنا على الدار هنا والناس هجمت علينا ما عدناش نعرف حالنا وين. أرضنا راح أرض مصاري ابني 8 سنين وهو يشتغل ويحط تنو عمر الدار. صفوه على البلاطة على الحديد